אנחנו כבר חודשים מתלבטים בשאלה איזה, גם איזו כותרת לתת למפגש הזה, וגם לאיזה כיוון לקחת את התוכן של המפגש הזה. מצד אחד יש לנו את נגיד הזירה הציבורית שבה מתקיים איזשהו דיון, וזו זירה מאוד מאוד תקשורתית, וזו זירה שמציפה או משקפת חלק מה נגיד עימותים שמתרחשים בחברה, חלק מהאירועים, חלק מהקולות שנשמעים בחברה, וזו הזירה יותר קולנית נגיד. מצד שני יש לנו את המציאות עצמה שמשתקפת בתקשורת לפעמים יותר ולפעמים פחות, ובחודשים האחרונים המציאות הזאת הייתה מאוד, עם עוצמות מאוד מאוד חזקות בכל מה שקשור לישראלים שבאו מאתיופיה. איכשהו היה לנו איזה צבר של אירועים שרדפו אחד אחרי השני והציפו, it works? אוקיי. הייתה לנו הצטברות של המון אירועים שהציפו משהו מאוד מאוד עמוק שאנחנו לא בפעם הראשונה נתקלים בו, שזה המון רבדים של סטריאוטיפיות, אני לא אמר גזענות, לפעמים זה גולש לגזענות, אבל סטריאוטיפיות כלפי הקהילה שבאה מאתיופיה, ולפעמים או בדרך כלל לא מצליחה להשתלב עד הסוף בתוך החברה הקולטת, וזה לא רק במסגרת השיח התקשורתי, זה גם כאמור בחיים האמיתיים בכל מיני מקומות. אז אנחנו ננסה לדבר על זה קצת, ולכן בחרנו בכותרת, בסוף בחרנו בכותרת אחרים בתוך עמם, שזה גם השיח הציבורי והתקשורתי וגם בעצם המעמד של בני הקהילה בתוך החברה הישראלית, ועד כמה אנחנו באמת פתוחים, אנחנו אני מתכוונת לישראלים ותיקים, באמת פתוחים ומכירים ויודעים איך לעשות את זה, למה לעשות את זה, מה אנחנו עושים לא בסדר, ואיך להציף את הדילמות האלה באופן כזה שהם גם לא תהיה, שלא לייצר שיח סטריאוטיפי עוד יותר, ולא להפוך את בני העדה למסכנים וקורבנות שצריכים איזשהו טיפול מיוחד, אלא כן נגיד לנהל איתם איזשהו דיאלוג שבין שווים, ולהיעזר בכוחות הכל כך חזקים שיש בתוך הקהילה הזאת, וכוחות שהם כשהם כבר הצליחו להשתלב בחיים המקצועיים, הם מגיעים להישגים מאוד גבוהים, ואיך לנצל את המשאב האנושי הזה באופן חיובי, גם כדי לשמש מודל לכל הקהילה וגם כמובן לשמש מודל לישראלים הוותיקים. אז יש סיפורי הצלחה ויש סיפורי לא הצלחה. למרבה הצער התקשורת בדרך כלל צובעת את הכל באור מאוד בעייתי ומציפה תמיד את הדברים הקשים, ושניים הדברים הקשים מאוד האלה באמת נחשפנו אליהם בחודשים האחרונים. אחד היה הפסק הדין של השופט דרורי בבית המשפט בירושלים, והשני היה הפרשה שכמו עונות השנה חוזרת בכל אחד בספטמבר, וזה הסיפור של הילדים בפתח תקווה שלא מצליחים להיכנס לבתי ספר הדתיים. אבל לפני שאנחנו ניכנס לשיח הזה, אני רוצה להזמין את מנכ״ל קרן אברט ישראל, רלף הקסל, לומר כמה מילים של ברכות. פליז. ערב טוב, good evening, I think it's okay that I say some words in English, not in your language, in Hebrew. So, on behalf of the Friedrich Ebert Stiftung, Friedrich Ebert Foundation, I would like to begin by thanking first Keshef and Isabel for our very good cooperation and for your really essential work here in your country. You all know Keshef is the leading media monitoring organization in Israel, and through their very professional work they contribute substantially to democracy in Israel. We know how strong the impact of your reports and analysis is both on politics and also the public in general. I also would like to thank Agenda and Anat Saragusti, who played a pioneer role in teaching and empowering young Israeli journalists of Ethiopian origin. The Friedrich Ebert Foundation
is a German based political organization, political foundation with clearly defined goals and working principles and methods. One of our main goals and aspects of our work here in Israel is to deal with questions relating to civil society and the challenges it faces due to the conflict, but also due to the delicate fabric of society here in this country. So, and therefore, the political, social, and economic situation of minorities is also a major concern for us and our work. This study, which is presented here today, which deals with the Ethiopian immigrants, and how they are presented in the media and how they are involved in public life, raises many questions which really need to be addressed. And at the same time, the study is a tool, it's our assessment, also of public awareness raising and of empowerment for the Ethiopian community itself. So this is why we, as a foreign organization, in cooperation with our partners here in Israel, we hold this public event, which also included preparatory workshops with Ethiopian community leaders. So I would like to thank you all for, we are not so many today because of Shana Tova. I think this is not a very good date, but okay. Thank you for coming and to this gathering. And now I'm looking forward to the event, and I wish us all success and a fruitful discussion. Thank you. Thank you. אני רוצה להזמין את יזהר באר, שאחראי לארגון של הערב הזה, וגם לחוברת שיצאה לכבוד האירוע הזה. לא צריך להיות בין העדה האתיופית כדי להבין שיש לקהילה הזאת בעיות ייצוג מטרידות, וכי סטריאוטיפים עמוקים מושרשים בחברה הישראלית בנוגע אליה. כותרת באחד העיתונים קבע, רבע מהאנשים שנרצחו בשנה החולפת היו אתיופיות. מי שהמשיך לקרוא מצא בטקסט כי בסך הכל נרצחו באותה שנה ארבע אנשים, כלומר אישה אתיופית אחת, פעילי הסטטיסטיקה. בת העדה צגה מלקו היא היום מנהלת רשת א' של כל ישראל, שהגיעה בכוחות עצמה כמעט אל פסגת הקידום העיתונאי האפשרי. סיפרה לנו כי בדרכה לעבודה ברדיו, באולפני הרדיו בירושלים, עוצרות אותה נשים זרות ומציעות לה עבודה בניקיון. לא קשה, רק כמה שעות. היא מספרת, צגה, שהיא מוזמנת תדיר להופעות בתוכניות אירוח, בטלוויזיה, ברדיו, תמיד באותו נושא. רצח במשפחה, במשפחה האתיופית. אף פעם לא בנושא אחר. העיתונאי דני רובינשטיין, יושב ראש עמותת קשב, שיושב פה, שגם מלמד תקשורת באקדמיה, מספר על סטודנט אתיופי בכיתתו שמדווח שבכל פעם שהוא נכנס לקניון ניגשים אליו אנשים ביוזמתם ופותחים בפניו את תיקם. אני מובן, הם חושבים שהוא השומר בכניסה, ש"ג, המאבטח. קהילת יוצאי אתיופיה, צריך לזכור, היא מיעוט קטן בארץ, 1.8% בסך הכל, שמתמודדת עם בעיות קליטה, תופעות של אי שוויון וגזענות הקשורות ללא ספק לאופן שבו הם מוצגים בתקשורת. כאשר אנחנו בקשב ניגשנו לבחון את הייצוג של הקהילה בעיתונות הישראלית, ציפינו למצוא קווי הפרדה ברורים שהצביעו על הבעיה. בקצרה, ציפינו למצוא הרבה סיקור שלילי ומעט סיקור חיובי. ואכן קיים הרבה סיקור שלילי בנוסח רבע מהנשים בשנה החולפת שנרצחו היו אתיופיות, או סיקור חיובי לכאורה, כפי שמתפרסם מעת לעת על פי מודל סיפורי ההצלחה האישיים המנוסחים ברוח האתיופי הראשון, המגד האתיופי הראשון בצה"ל, הצוער האתיופי הראשון בצה"ל, במשרד החוץ, הספורטאי האתיופי האולימפי הראשון וכיוצא בזה, ראשונים שמתברר שהם לא ראשונים כלל וקדמו להם שכמותם עוד רבים. האם החלוקה הזאת נכונה? האם התקשורת הישראלית מספקת תמהיל של סיפורים שליליים על הקהילה האתיופית ומאזנת אותם בסיקור חיובי ובסיפורי הצלחה אישיים?
מצאנו שהבעיה מורכבת הרבה יותר. ויתכן שאלה וגם אלה מבנים ומחזקים סטריאוטיפים הקיימים ממילא בחברה הישראלית כלפי הקהילה. גם הופעה חיובית בתקשורת לא מעניקה בהכרח לגיטימציה לקבוצה, לתרבותה, לערכיה ולתרומתה לכלל החברה. כמו שטענו חוקרים מסוימים, סיקור חיובי בתקשורת עלול להשיג דווקא תוצאות הפוכות. כאשר הצגתן של דמויות יוצאות דופן מעין סינדרלות מודרניות, דווקא מחזקת את התחושה כי אלה שלא מצליחים לעשות את זה, לא מצליחים בגלל אי-כישרונם ולא בגלל המגבלות המבניות המוטלות על הקבוצה. וכך המושג האידיאלי שווה בין שווים אינו יכול לתאר תיאור מצב אותנטי למעמדה של הקהילה בתוך החברה הישראלית, והוא אינו יותר מאשר פסקה פורחת באוויר בפסק הדין המנומק של השופט המחוזי משה דרורי, בבואו לקבוע כי הקופאית האתיופית שנדרסה בידי האברך עברה את מבחן הקבלה לחברה הישראלית והציגה מעמד של שווה בין שווים אחרי שזכתה לכבוד בבית המשפט. העילה לקיום הערב הזה הוא פרויקט חדש של קשב שכותרתו שווים בין שווים, סימן שאלה. אחד התוצרים הוא החוברת שתוכלו להשיג ביציאה מהאולם. היא מיועדת, למעשה זה מערך הוראה לקריאה ביקורתית שמיועד לשמש להדרכה בבתי ספר, באקדמיה, בפני קבוצות לימוד שונות, עוסקות בייצוג מיעוטים ובעיקר בקהילה האתיופית. אני פונה ומציע את עזרתנו לכל גוף או קבוצה שיהיו מעוניינים לקיים הדרכות מהסוג הזה, אנחנו נעזור, וכאמור את החוברות אפשר להשיג בכניסה לאולם. אני רוצה להודות לנשות וחוקרות התקשורת שעזרו לנו בצד התיאורטי של הדברים, דוקטור תמר אשורי, דנה וינקלר, דוקטור אגב להב, פרופסור ענת פירסט. אני רוצה להודות לחוקרי קשב שעשו עבודה נהדרת בתחום סבוך ומורכב, שירי רם ואופר ולודובסקי. תודה לארגון אג'נדה על האכסניה שנתן לנו למפגש עם בני הקהילה, לענת סרגוסטי, מנכ"לית אג'נדה, שתנחה את הדיון היום, ולמשתתפים בפאנל. ואני רוצה להודות מקרב לב לקרן פרידריך אברט בישראל ולמנהל הקרן דוקטור רלף אקסל ולענית החביב על התרומה והעידוד שאפשרו את קיום, את מימוש הפרויקט. תודה רבה וערב מוצלח. תודה רבה. אני אציג את האנשים שיושבים פה על הבמה. אני אתחיל מפנינה תמנו, עורכת דין וכתבת לענייני משפט בתל אביב של ערוץ אחד. יאיר צבן, רגע, הוא רק... רגע, מה? איפה הוא גרמר? הוא תכף, רגע, תן לי. יאיר צבן, שהוא רק נראה לכם לבן, אבל הוא בעצם גם כן יוצא הקהילה. לשעבר שר בכל מיני משרדים, בין השאר שר הקליטה, אבל הוא כאמור מגויס לקהילה עד עמקי נשמתו, אני מרשה לעצמי לדבר בשמו. אמנון רובינשטיין, שגם הוא מקהה לאורך השנים, שהוא אחד הבעלים של הערוץ באמהרית שהתחיל לפעול לפני 3 שנים. ואור קשתי, כתב החינוך כתב לענייני חינוך של עיתון הארץ, שהוביל בצורה מאוד אמיצה ובלתי מתפשרת בחודשים האחרונים את הסיפור של הילדים שלא התקבלו לבית הספר פתח תקווה, ובכלל יש לו הישגים מאוד יפים בתחום שהוא מתעסק בו. אבל אנחנו נפתח עם עבודה מאוד מעניינת שעשה גרמאו מנגיסטו, והשווה את האופן שבו התקשורת מסקרת את הקהילה, את העולים שבאו מאתיופיה לעומת העולים שבאו מרוסיה, במסגרת עבודה באוניברסיטת חיפה. ואחר כך אנחנו נתחיל בדיון. בבקשה. שלום לכולם. אני חושב שהיוזמה הזאת היא יוזמה שצריכים לברך עליה, כי לפעם ראשונה אני חושב ששמים אותנו במרכז ומעלים את הנושא, המעמד של יהודי אתיופיה בישראל ודני בלה. נכון שאני כתבתי על ייצוג של שתי קבוצות עולים בתקשורת, אבל משום שאנחנו עוסקים רק על יהודי אתיופיה, אני אציג בעצם ממצאים רלוונטיים רק לקבוצה זו. בהרצאה אני אתייחס לנקודות אלה.
מסגרת תיאורטית שבה מוגנת העבודה, המטרה בתקופת המחקר, בקצרה כמובן, תפקיד התקשורת ביחסי גומלין בין קבוצות מיעוט לחברת הרוב. לתקשורת יש לה תפקיד מאוד מרכזי בתחום זה. וכמובן אני אציג את הממצאים בשני מישורים, מבינה כמותית ומבינה איכותנית. כמותית נראה את ההשתנות של דימוי עולים בתקשורת במהלך השנים. באיכותית אנחנו בעצם מנתחים או מזהים נרטיבים מסוימים שחוזרים על עצמם בנושאים כמו עלייה, מעמד דתי, עדתי, חברה או תרבות וכדומה. בסופו של דבר אני אציג גם האם יהודי אתיופיה משמיעים או קולם נשמע בתקשורת. אם נשמע, באיזה הקשר הוא נשמע. כן, כל חוקר תקשורת או חוקרי תקשורת מניחים שיש הבדל בין מציאות ריאליסטית, כמו שהיא קוראת במציאות בעצם, נגיד מה שקורה עכשיו כאן, לבין המציאות התקשורתית. מה שידווחו על זה, על המפגש הזה עכשיו, מחר נאמר. הטענה היא שהעולם החברתי שבו אנחנו חיים הוא מורפל ביסודו. אין משמעות אחת קבועה ויציבה. לפיכך, שחקנים שונים, בדרך כלל שיש להם אינטרסים מנוגדים, מנסים להבנות משמעות למציאות, משמעות סובייקטיבית, ולהפוך אותה לאובייקטיבית. קבוצות בעלות עמדה חברתית עדיפה, או קבוצות דומיננטיות, בדרך כלל מצליחות להגדיר את המציאות בחברה. בתהליך זה הן שולטות על המציאות, או שומרות על האינטרסים שלהם, מבטיחות על השליטה שלהם בחברה. לפיכך לפעמים קבוצות מסוימות מוצגות כמפרים או כפוגעים באינטרס של הקבוצה הדומיננטית. עוד גישה שמסבירה למה קבוצות מסוימות מוצגות בצורה אחרת היא גישת החירות. גישת החירות עוזרת לנו להבין את הגבולות המאחדים והמפרידים בין החברה הקולטת בין החברה הדומיננטית לקבוצות מיעוט. למעשה ככל שקבוצה מסוימת מחזיקה בערכים דומים לנו או בשפה או במסורת בנורמות הדומה לנו, אנחנו חושבים שהם קרובים לנו. ככל שקבוצה מסוימת מחזיקה בערכים או בשפה באזור גיאוגרפי שונים שלנו, היא מוגדרת כזרה. משום שאנשים בדרך כלל שופטים קבוצות אחרות על פי אמת מידה או על פי ערכים שלהם, קבוצות מיעוט בדרך כלל או אחרות מוצגות כזרים או כאחרים. בעצם אחרות של קבוצה נבנית באמצעים סימבוליים, באמצעי תקשורת המונים. עוד תיאוריה שאני מתבסס עליה היא מונח הגמוניה. תקשורת לא עובדת בחלל ריק, אלא היא עובדת בתוך חברה, יש לה שיקולים שונים. אנשי תקשורת בדרך כלל מנסים לשמור על סטטוס קוו קבוע, יציב. כלומר, אמצעי תקשורת שומרים על מגמות חברתיות, תקשורתיות, תרבותיות, המועדפות על ידי החברה הקולטית. כן? אוקיי. אוקיי, בסדר. עכשיו, מחקרים המסתברים, נעבור על איך התקשורת משפיע על יחסי גומלין בין קבוצות מיעוט לקבוצת הרוב. למעשה, בין חברת הרוב למיעוט, בדרך כלל אין יחסים חדוקים. לכן התקשורת היא ערוץ מרכזי ללמידה הדדית. על בסיס המציאות התקשורתית הנבנית בתקשורת, קהל הרוב מגבש עמדות מאשר אותן בנוגע לדימוי קבוצות מיעוט. מנהל עסקי ומשקיע בישובים בהם מתגורר מיעוטים, או מקבל בני מיעוטים לעבודה. גם אפילו הממשלה עצמה מקבלת החלטות בנוגע למיעוטים, אם להשקיע
ביישובי המיעוטים, הקצאת משאבים בכל מיני הקמת מוסדות. ההופעה החיובית גם לקבוצת מיעוטים משפיעה לטובה. אם מופיעים באופן חיובי, הקבוצה חשה שהיא שייכת לקבוצת הרוב. ההופעה החיובית של קבוצה מיעוט שוברת סטריאוטיפים, מגבירה את ההזדהות או נכונות לשתף פעולה עם חברת הרוב. אוקיי, בעצם המטרה המקורית של העבודה הייתה לבחון את הדימוי של שתי קבוצות עולים מברית המועצות ומאתיופיה. ואם יש הבדל, כמובן נמצאו הבדלים משמעותיים, אבל כאן אני מציג בעצם על יהודי אתיופיה בלבד. תקופת המחקר כוללת 3 עשורים. כפי שאתם רואים, בשני העשורים הראשונים נתפרסמו יותר כתבות, כי היו עליות אז, ואילו בעשור האחרון רק 150 כתבות. בסך הכל מצאתי בתקופת המדגם הזו 754 כתבות בשני עיתונים מרכזיים, ידיעות הארץ והארץ. כשאנחנו רוצים לבחון איזה סוג חדשות מתפרסמים, חוקרי תקשורת מסווגים את החדשות ל3 קבוצות גדולות. חדשות סדר, ירוק, בעצם חדשות סדר מכילות בתוכן מידע חיובי, נאמר השתלבות חברתית, כלכלית או הצלחה, הישגים. ואילו חדשות אי סדר, כל מידע, כל חדשות שיש בו מידע שלילי, כמו אי שקט חברתי, עוני, אבטלה וכדומה. בחדשות נתרץ. בחדשות ניטרליות, אם יש בכתבה מידע חיובי בשלילי גם יחד, או שלא ניתן לסווג אותן לאחת משתי הקטגוריות, אנחנו מסווגים לחדשות ניטרליות. אז כפי שאתם רואים בעמדה, בעמודה הימנית, מדגם הכללי נמצא 55% מכלל הסיכום הוא שלילי, ורק 24% חדשות חיוביות. כמו שנאמר מקודם, גם כשכותבים חדשות חיוביות, חיוביות על יהודי אתיופיה, בדרך כלל מספרים בצורה מאוד שונה. על זה נדבר בהמשך, כשאני נתח מבין כמה חותן. גם כשאנחנו רואים למשך השנים, על ציר הזמן, יש עלייה בהיבט השלילי. כלומר, ככל שיהודי אתיופיה חיים בארץ, הדימוי שלהם דווקא נהיה יותר ויותר שלילי. בעוד שחדשות חיוביות נשארו 21%. זה מבינה כמותית. אוקיי, מבינה איכותית, אני בעצם קראתי כל כתבה שעוסקת בתחום הגירה או בתחום, בכל תחום, אז אני מצאתי איזה נרטיבים או סיפורים שחוזרים על עצמם. אז לאור התיאוריות בעצם, אתם יכולים להגיד שמה שזה בעצם זה נכון, אבל אנחנו בעצם מדברים שיש הבדל בין המציאות לבין המציאות התקשורתית. אז מה שמצאתי בעצם, הגירה של יהודי אתיופיה בעיני התקשורת היא הגירת מצוקה. יהודי אתיופיה הוצאו מהגדרה האידיאולוגית של העלייה. כולנו יודעים שהעלייה, יהודי שחי בגלות, בדרך כלל הוא ירוד מבינה חומרית ורוחנית. כאשר הוא עולה לארץ, הוא עולה גם מבינה רוחנית, והוא בא לארץ כדי לפתח את המדינה, להפריח את הכלכלה. אבל יהודי אתיופיה מתפסים כמי שזועקים לעזרה, לישוע. המדינה הישראלית היא זו שאקטיבית, היא זו שפולית, מעביעה אותם. ויהודי אתיופיה הם לא כמו כל עולה שבא מכל ממדינות אחרות.
הם נתפסים כאדישים לגורלה, הם פסיביים. אבל בכל זאת עם עיתונאים מוציאים מניעים אידיאולוגיים שהביאו את יהודי אתיופיה לעלות לישראל, תמיד יספרו, תמיד יעשו הכל כדי לשכנע את הקורא הישראלי. למשל דוגמה כאן, בניגוד לדעת המקובלת, לא הבצורת והרעב באתיופיה הוללו את עליית הפלאשים לישראל. השאיפה לציון הייתה מושרשת עמוק בלבם. בוודאי גם לרעב הכבד שהיכה את אתיופיה הייתה השפעה על החלטת הפלאשים לקום ולצאת לישראל. עכשיו, הנרטיב של הגירת מצוקה תמיד הוא ממשיך. במקביל לו, צמח עוד נרטיב אחר, הוא כדור שלג של הגירה. עליית יהודי אתיופיה קיבלה תפנית להר מבצע שלמה, בעיקר במהלך שנות ה-2000, בתום המבצע התקשורת יצאה בבשורה כי גלות אתיופיה נסתיימה. אך לאחר שנוכחה לדעת כי הערכותיה נתבדו ויהודי אתיופיה ממשיכים לתבוע זכות העלייה לישראל, היא ביטה הן את החשש של עצמה, הן את החשש של הציבור ואת החשש של הממשלה, כי המדינה הישראלית עומדת להיות מוצפת מנוצרים שבאים מאפריקה. החשש הזה מבוטא בטרמינולוגיה מיוחדת כמו כדור שלג של הגירה, מכתב שרשרת, הגירה אינסופית. כמו שאתם רואים כאן בצד, מאשש את מה שאני אומר. באיך שהסתיימה העלייה, כאילו המבצע, אז העיתונות בעצם יצאה, תמה גלות מאתיופיה. בעצם התקשורת שאפה שהעלייה מאתיופיה תסתיים. עכשיו, כאשר, בכל זאת, אם יש תומכים לעליית יהודי אתיופיה, בדרך כלל הם מתוארים כמי שבאים מחוץ למדינת ישראל, ארגונים חיצוניים. בדרך כלל שיש להם אג'נדות אחרות או אינטרסים אחרים. הדאגות של מדינת ישראל לא דאגתם. או אם הם תומכים אם יש תומכים בתוך ישראל, הם אמורים להיות קבוצות קיצוניות, בעלות אידיאולוגיה משיחית. האינטרסים שלהם לא משרתים את האינטרס של... טוב, אפשר למצוא בעצם. עכשיו, מבינה חברתית, כאשר אנחנו מנתחים תחום חברתי, האימותים שקורים בין יהודי אתיופיה לחברה הישראלית מקבלים אופי קולקטיבי. כלומר, יהודי אתיופיה מתעמתים או נדחים על ידי כל הקבוצות. אפילו הקבוצה הבלתי מסומנת בדרך כלל. יש קבוצות בלתי מסומנות, קבוצת ליבה, גם היא מתעמתת עימה. ההצלחה, כמו שנאמר מקודם, ההצלחה או אינטראקציה החברתית בין יהודי אתיופיה של יהודי אתיופיה בדרך כלל מסופרת כמשהו חריג, משהו ראשוני, ועשייה של היסטוריה או משהו כזה. אני מבין שאין לי זמן, אבל מבינה תרבותית גם אפשר היה לומר הרבה. בדרך כלל מדובר כאן על יהודים שמגיעים מעולם השלישי, שקשה להם להתאקלם בסביבה התרבותית, עתירת טכנולוגיה. הסוכן הקולט או העיתונאי הוא הנאור, והיהודי אתיופיה שהוא בעצם אדיש ומתקשה, למשל, לובש בגדים או נעליים ללא גרביים, בדרך כלל לא העשייה שלו מתוארת, אלא גם ההתנהלות שלו בחיים יומיומיים. אבל בכל זאת, אם עולים מאתיופיה מצליחים להתנהל בסביבה אורבנית, לעשות משהו, זה מעורר גם הפתעה בקרב העיתונאים. מבינה דתית, העיתונות הכירה ביהודי אתיופיה כמי ש... משתייכים לאב יהודי או לשבט יהודי. אולם הם מדגישים על
חוסר ידיעתם או בקיאותם לקיים מצוות דת. כשיהודי אתיופיה יוצאים להפגין כדי לזכות בהכרה, התקשורת תמיד תדגיש את הקונפליקטים, את האלימות שהם מנהלים, ולא את המחאה, את המשמעות, את המטרה של שמה הם יוצאים. עכשיו, מתי הקול של עולים נשמע? עשיתי השוואה בין החברה הקולטת, כמובן הכתבות בעצם עוסקות על יהודי אתיופיה. עכשיו, בכחול אנחנו רואים החברה הקולטת לרבדיה, וכתוב עולים אתיופיה. דווקא עולים פשוטים זוכים לייצוג גבוה, אבל הייצוג הגבוה לא מבטיח איכות. בעצם בדרך כלל אנשים עולים פשוטים שמעורבים בחדשות שליליות כמו מצוקה כלכלית או טרגדיה, בזמנים האלה הם זוכים להשמיע את קולם. עכשיו, כשאנשי מקצוע אתיופים בדרך כלל יזכו להיות מצוטטים אם הם משמיעים כל מחקה את החברה, כל מסורס, לא כל אותנטי. נגיד אם אישה אתיופית מתמרדת בתרבות אתיופית והיא מנסה לאמץ תרבות חדשה, אזי כל העולה, כל המשמע בתקשורת. אוקיי, בעצם הסיכום הזה מתבסס על המסקנה הכללית שמצאתי בעצם בהשוואה בין שתי קבוצות. ככל שקבוצה מסוימת היא קרובה מבינה תרבותית לחברה קולטת, היא זוכה לתמיכה בהגירתה ופחות מודגש זרותה תרבותית, ואם היא רחוקה מהחברה קולטת, כשהיא נכשלת להיקלט בחברה, הכישלון שלה נובע כמובן מעצמה, מהעובדה שהיא באה מתרבות אחרת. תודה. פנינה, אני אתחיל איתך. בעצם הוצגה לנו תמונה מאוד, נגיד, שמשקפת הרבה מאוד סטריאוטיפים ומשקפת, השאלה אם משקפת המציאות כמו שאת חווה אותה כאשת תקשורת, נגיד, בכלי תקשורת מרכזי, ואם את חושבת באמת שהעובדה שאת אשת תקשורת יכולה לשנות משהו את המציאות לצופים שלך. זאת אומרת, עד כמה העובדה שאת אשת תקשורת שלא מסקרת בכך את העדה האתיופית, את יוצאי אתיופיה, אלא תחום ניטרלי שהוא תחום משפט, יכולה לשנות באופן בלתי מודע את האופן שבו הצופים רואים את האנשים שבאו מאתיופיה. אז ראשית, דווקא אני ככה, בגלל שמחר ראש השנה, אני רוצה, אני חושבת שזה מאוד סימבולי שאנחנו כאן ביום לפני ערב ראש השנה, ומבחינתי זה דווקא נקודת אור, זה לא דיון שלילי או מדכא, למרות שהשנה האחרונה הייתה שנה לא פשוטה עבור הקהילה, או גם מבחינת התפיסה והתקשור של הקהילה, זה לא היה פשוט לא לבני הקהילה ולא לאנשים שעוסקים במלאכה. אבל מבחינתי, גם כשיזהר ביקש וראיתי שזה יוצא באמת ערב לפני ראש השנה, אמרתי לעצמי, אני חושבת שזה דווקא נקודה מאוד חיובית להתחיל את השנה בצורה הזאת, שהאנשים שנמצאים כאן ואנחנו מקדישים, אם אנחנו מקדישים את הזמן שלנו, זה כבר נקודה חיובית, ואני מאמינה שבסופו של דבר חשיבה עמוקה ומעמיקה זו הדרך הנכונה להתחיל את תחילת השנה. לשאלתך ענת, הכותרת מבחינתי, נקודת המוצא, זה שאכן התקשורת היא לא רק משקפת מציאות, היא גם מבנה מציאות,
וכשאני הבנתי את זה, אמנם לא בצורה הזאת, כשאני הבנתי את זה לפני כשנתיים והצטרפתי לקורס שענת יזמה יחד עם הקרן החדשה, הבנתי שאני צריכה לעשות איזה שינוי כלשהו. נכנסתי לקורס, אני... קורס כתבים ליוצאי אתיופיה, וכשסיימתי, אני אשתף אתכם בהתלבטויות שהיו לי כשסיימתי את הקורס. כשסיימתי אמרתי, אוקיי, הייתי אז עורכת דין צעירה, ותמיד רציתי לעסוק בעריכת דין, ומצד שני סיימתי את הקורס, קורס תקשורת, והבנתי שלתקשורת יש השפעה באמת בלבנות את המציאות, בהבניה המציאותית, בתפיסה שהקהילה, בתפיסת הקהילה, בקהל הרחב, ולא רק מהבחינה הזאת שחסרים כתבים שיכולים לסקר את הקהילה בפן החיובי או בצורה הנכונה. אני חשבתי שמה שהיה חסר לי לפחות באותו הזמן, זה גם כתבים יוצאי הקהילה, שמשתלבים בנושאים כאלה ואחרים, לאו דווקא בהקשר הקהילתי. ואחרי התלבטויות החלטתי להשתלב בתקשורת, ודווקא כשנכנסתי לעבודה השגרתית בתקשורת, אז הבנתי שאני דווקא הדמות הלא נכונה לסקר את העניינים של הקהילה. זה אני ארחיב בהמשך, אבל זה כן שינה משהו, זה כן משנה. כתבים שמתקשים או שנתקלים מול שאלות כשהם מסקרים את הקהילה, אז הם פונים אליי, אני יכולה לכוון אותם. העובדה שאני מופיעה במסך, כשאני נמצאת על המסך, בעניינים שהם לא בהקשר הקהילתי, בעניינים משפטיים, אני יודעת שזה עושה את שלו, כי אני רואה את הפידבקים, אני שומעת את הפידבקים, אני מקבלת תגובות, ומבחינתי השינוי הזה, למרות שהוא שינוי מאוד ספציפי, הוא נקודת מוצא לשינוי התפיסתי בקהל הרחב. ומבחינתי, העובדה שאנשים יושבים בבית, ובסופו של דבר רואים את פנינה ככתבת לכל דבר, זה עושה את השינוי. למרות שעדיין זוכרים אותי ככתבת האתיופית ולא פנינה. אבל אני מאמינה שזה ישתנה. אני אשאל אותך, קשתי, מהצד השני בעצם, כיוון שבחודשים האחרונים מאוד מאוד התעסקת עם מתוקף האירועים עם יוצאי הקהילה בפתח תקווה, עד כמה היה קשה לך כאדם נגיד זר לתרבות או שונה מהתרבות הזאת להבין את כל הניואנסים ובאמת להיות, להסתכל על זה, על האירוע באופן עיתונאי מקצועי? בוודאי שהיה קשה מאוד. פנינה רמזה לכך, אני חושב, במה שהיא אמרה, ואני רוצה לספר לכם שאחד הרגעי השיא במאבק בפתח תקווה הייתה אותה מסיבת עיתונאים הזויה לחלוטין שערך ראש העיר יצחק אוחיון. זה היה יום ראשון, כי הוא הודיע שהוא מצא פשרה, גיבש פשרה עם בתי הספר הפרטיים, ובעצם הכל הסתדר. ותוך כדי מסיבת העיתונאים התחלתי לשאול, אני ואחרים התחלנו לשאול שאלות פשוטות, עובדתיות, כמה ילדים, איפה, איך, והגרסה הזו נפרמה אל מול עינינו. והיה לי די מהר ברור שאין שום הסדר ואין שום פשרה, ואם כן מדובר במשהו, אז מדובר בהמשך ניסיון להתחמקות. ואז ביקשתי את העזרה של פנינה, פשוטו כמשמעו. ביקשתי את העזרה של פנינה למצוא משפחה שאני אוכל ללוות אותה. כי אתם צריכים להבין שגם התקשורת עובדת, אתם בוודאי יודעים, שהתקשורת עובדת גם לפי קונבנציות, יש כאלה שאני אוהב יותר, יש כאלה שאני אוהב פחות, אבל המרכיב האנושי הוא חשוב מאוד. ובימים האחרות אני יכול לכתוב מהיום ועד מחר 70,000 כתבות על דוחות וממצאים חד משמעיים ונתונים סטטיסטיים, אבל עד שאני לא אביא
את המגע האנושי. אני חושש שהאימפקט לא יושג, וכמובן שבדברים האלה יש, בדברים האלה הדבר הנכון הוא לעשות תמהיל, לא לוותר על הראייה המערכתית, וכן לתת לה תוקף וביטוי מוחשי. ופנינה לקחה אותי לשכונת המשאב בפתח תקווה, ידעתי, ביקרתי בה כמובן בעבר, ופשוט התחלנו לחפש ילדים שלא נמצא להם פתרון. ועברנו בית אחד ועברנו בית אחר, עד שמצאנו את, זה היה בגן ציבורי, בשיפולי שכונת עמישב, שכונת עמישב מי שלא יודע כאן, שכונה שיש בה שיעור ניכר של עולים מאתיופיה, ומצאנו איזשהו ילד, אסשלו סמה, אני מקווה שאני מבטא נכון, אני עד היום, זאת אומרת, אני יכול רק לקוות. והתחלתי לדבר איתו, התחלנו לדבר איתו. כלומר, בלי העזרה של פנינה, אז היכולת שלי לתקשר עם האבא ועם אסשלו במידה מסוימת, למרות שאסשלו התברר בימים, אני פשוט ליוויתי את אסשלו מאותו יום ראשון כל השבוע. מבחינה אחת, מבחינה מסוימת, זה טוב שליוויתי אותו, מבחינה מסוימת, מבחינה, מאידך, האמת צריכה להאמר שהוא די שתקן. כלומר, מדובר בילד... זאת אומרת, זו הבחירה הייתה גרועה פשוט. מדובר בילד בן שש, מקסים, אבל שתקן. עכשיו, מה, אני בכל זאת צריך לעשות משהו עם השתיקה, חצי שתיקה הזו, אבל לכן נכנס כאן האב, ולמחרת גם האימא, ולפחות אם לא הייתה לי העזרה הזו של פנינה באותו יום ראשון מכריע, שקבע במידה רבה את המשך ההתפתחות של את האסקלציה של כל הנושא הזה, אני לגמרי לא בטוח שהייתי מצליח לעשות את מלאכתי נאמנה ולהמשיך וללוות. עכשיו, אני אומר, ליוויתי את אסשלו... זאת אומרת, אלולי פנינה לא היית הולך בכלל לשכונה הזאת? לא, הייתי הולך. היית הולך. הייתי הולך כי אני מאמין שהחובה שלי כעיתונאי היא להביא ככל האפשר את השטח. האם הייתי מצליח? זו שאלה אחרת. זו השאלה שצריכה להישאל, ואני לא בטוח. והיו כאלה שלא הצליחו, והיו כאלה שגם לא טרחו. השאלה באמת שצריכה להישאל, עד כמה הכתבים באמת היו מתאמצים בסופו של דבר להקים משפחה כזאת, וכבר אם הם השיגו, עד כמה החוסר תקשורת בין המשפחה לבין הכתב פוגעת בסיקור או ב... ואני אוסיף לך עוד שאלה שתעשה את התמונה עוד יותר מורכבת, כן? עד כמה אנשי הקהילה עצמם פתוחים ומוכנים לשתף פעולה עם תקשורת שהיא נגיד באה מהצד השונה מהם, כן? שיש פה גם איזה סוג של... אני יכול להשיב על השאלה הזו. מה שסיפרתי לכם בחצי שנייה זה היה היום הראשון. היום הראשון, יום ראשון. למחרת חזרתי לפתח תקווה. אני חושב שהתקשרתי לפנינה, אמרתי לה, תגידי לי, איך אנחנו זה? היא אמרה, תשמע, היום אני לא יכולה לעזור לך, אתה לבד. היום אני לא מתורגמת. היום את לא מתורגמת. אמרתי, בסדר. נסעתי, זה היה, ואתם צריכים להבין, זה היה אחרי יום מלא אירועים, הייתה אז ועדת חינוך בירושלים, כלומר, התפניתי לזה, מה לעשות, רק בשעה 8 בערב. מאוד מאוד מאוחר במונחים של עיתון. מאוד מאוחר. ונסעתי לפתח תקווה, התחלתי לחפש את אסשלו והמשפחה, מצאתי את הבניין, דפקתי בדלת, פותחת לי הסבתא, אף מילה בעברית, שום, זאת אומרת, האב עוד איכשהו הצלחתי, עם הסבתא אין מצב. במקרה עולה במדרגות איזה ילד, אני אומר לו, תגיד לי, אתה יכול לתרגם לי, אתה יכול לעזור לי? הוא שאל את הסבתא איפה אסשלו, איפה האבא, והיא אמרה לו בחוץ, הם משחקים. רצתי החוצה, ואני לא רוצה להישמע דרמטי, אבל התחלתי לצעוק אסשלו. למזלי זה לא היה הרבה זמן, כי אחרי שתי דקות פתאום ראיתי אותם בקצה
בקצה הגן הציבורי ששם פגשתי אותם לראשונה. אמרתי, אתם זוכרים אותי? אמרתי, כן, כן. אמרתי, אני רוצה לדעת מה חדש איתכם, אני רוצה לדעת מה התחדש, מה קורה. זה היה, תבינו, למחרת הייתה אמורה להיפתח שנת הלימודים, והילד לא ידע איפה הוא לומד. זאת אומרת, זה את כל מה ש... כל הבילדאפ שנבנה במשך שבועיים, שלושה, חודש, זה היה הרגע השיא. ואני חושב שהאבא הבין אותי, והוא שיתף איתי פעולה, והוא דיבר, ואני ניסיתי להבין אותו, והוא ניסה להבין אותי, וישבנו שם, לדעתי, שעה, עד 9 ומשהו, בניסיון כמה שיותר להביא ביטוי את הדברים. ואני מנסה לענות בקצרה, ולא לא, לא, לא לדבר על סיפורי בדים האלה. אני חושב שיש בקהילה האתיופית אנשים שמבינים את החשיבות המכרעת בקשר עם עיתונאים. אני חושב גם שהייתי עד בכמה מקרים לתופעות שאני לא יודע אם הן מבורכות או לא מבורכות, אבל תופעות של עסקנות. עכשיו חברים, צריך לומר את הדברים נכוחה. יש תופעות טובות, זאת אפשר להתווכח האם זה טוב או האם זה רע. יכול להיות שעצם הופעת הטיפוסים האלה מעידה יותר מהכל על השתלבות אמיתית בחברה הישראלית. יכול להיות. אבל אני אומר בהפוך על הפוך על הפוך. אבל צריך להתייחס גם לדברים האלה, אני חושב. אנחנו עוד לא שם, במצב שיש, אתה יודע, קליטה מושלמת, ואז אפשר להתפנות ל... נכון, אבל אני בעד דיון פתוח בנושאים. בדיוק השאלה הזאת פוגעת בעניין, בסיקור עצמו, כי מי מגדיר את הבעיה? כי מי מגדיר את הבעיה? כשמגיע הכתב, יודע שיש בעיה בפתח תקווה, והוא פוגש מצד אחד, אור אמר עסקנים, את האנשים שמתעסקים בפוליטיקה הקהילתית, והם מגדירים לו את הבעיה מצד אחד והרשויות מצד שני, והבעיה האמיתית היא בעצם הקהילה שחווה את הבעיה. והרבה פעמים יוצא מצב שהכתבים בסופו של דבר מדווחים על בעיה שהיא שגויה. שזה אגב לא אופייני רק לדיווח על יוצאי אתיופיה, זה אופייני בכלל, את יודעת, מישהו שבא לרגע ולא תמיד מעורה בסיטואציה ובקהילה ובתת זרמים שיש ומדווח מה שהוא רואה וזה. אבל רגע, אני רוצה לשאול את אמנון, שבעצם אתה מייצר לקהילה איזה סוג של בועה, נכון? יש ערוץ שדובר אמהרית, שחלקו משודר, זה שידורים מאתיופיה עצמה, כן, וחלקם זה הפקות מקוריות שאתם עושים פה, ואתה בעצם מייצר להם איזושהי בועה תרבותית שגם מאפשרת להם לשמר את התרבות שלהם, אבל גם קצת מנותקת מההוויה הישראלית. זה נכון ולא נכון, זאת אומרת, הרעיון של הערוץ הזה, שאני לא אכנס עכשיו לכל הסיפור הקמה שלו, אלא אם כן זה יהיה... לא, אל תיכנס לזה. אבל בעיקרון הצודקת, זה עושה שני דברים. א', זה באמת משמר את התרבות שלהם, אבל זה גם בהחלט בתוכניות שאנחנו עושים, שאנחנו מפיקים פה, זה כן מחבר אותם למה שאפשר לחבר אותם, גם לחדשות שקורות פה, גם לאירועים שקורים פה, כי אנחנו עושים כן תוכניות אקטואליה שמחברות את אנשים שפחות או יותר לא ממש מעורים במה קורה, ולפעמים יכול להיות שהם כן רואים חדשות, אני לא עוקב כל כך אחרי מה הם רואים, אבל... אין לי שום ספק שהם פחות יודעים על מה שקורה פה. זה דבר אחד. לערוץ הזה בעצם יש שלוש מטרות. אחד באמת זה לתת לזהות הזאת שנקראת התרבות האתיופית מקום בתקשורת הישראלית שלא היה לה. לא היה לה. ומבחינה זאת ההקמה של הערוץ בעצם הביאה את זה שנתנה איזושהי גאוות יחידה, נקרא לזה, לקהילה, כי סוף סוף יש להם ביטוי כמו שיש לכל הקהילות נגיד, או לכל הפלגים, כמו שיש לרוסים או לגרוזינים, אני יודע, או למי שיש. זה צד אחד של הסיפור. צד השני של הסיפור, כמו שכבר דיברו פה, שהקהילה הזאת באמת די מנותקת מהרבה מאוד סיבות, שאנחנו בטח לא נדבר עליהן פה עכשיו, ממה שקורה פה.
וחלק מהניתוק זה קשיים בהבנת השפה, זה קשיים להבין בכלל מה זה אומר, הניואנסים התרבותיים והחברתיים וכל הדברים האלה. הערוץ הזה, חלק מהתפקיד שהוא רואה לעצמו, זה לחבר אותם ליותר הבנה למה שקורה בחברה הישראלית. זה התפקיד השני, וזה נכון שבגלל שהשפה היא אמהרית, אז זה קצת נותן, זה כאילו יש איזה דימוי של בועה שלא מחוברת, נגיד, שמה שהיינו פעם, היינו רוצים שיקרה, שנגיד, אנשים שהם לא אתיופים יראו את זה. זאת אומרת, בעיקרון, הבעיה של הערוץ הזה היא הפוכה. הבעיה של הערוץ הזה, שבגלל שכל מיני סיבות שלא ניכנס אליהם, כלכליות ואחרות, אנחנו לא מסוגלים להראות את הערוץ הזה לאנשים שהם לא אתיופים. במובן של לתרגם אותו. במובן שגם לתרגם אותו וגם שהם ייכנסו לזה, כי היה מאוד מעניין שהרי חלק מהבעיה היא לא רק ההיכרות של האתיופים בחברה הישראלית, אלא חלק מהעניין הוא שהבעיה היא שהחברה הישראלית לא מוכנה להכיר את התרבות האתיופית, ולא מוכנה לראות אותם בכלל. זה נקודה מאוד חשובה. ואם היה אפשרות, ואולי יום אחד תהיה, ועל זה אנחנו עובדים, ואני לא יודע אם זה יהיה בחודש הבא, אבל זה יכול להיות יום אחד, שגם החברה הישראלית תתחיל להתעניין, מה זה אומר הדבר הזה, שכל אחד, יש לזה סטריאוטיפים, כמו שדיברנו, ויש איזה דעות קדומות, ואף אחד באמת לא יודע לא מהי התרבות האתיופית, לא מהי המסורת האתיופית, וגם אפילו לא יודעים למה הם עלו לארץ, כמו שקודם מוזכר. זאת אומרת, זה לא רק בגלל שהיה רעב באתיופיה. ואם מחפשים פה איזה ציונות, נגיד, אז אני אגיד רק משפט אחד ציוני, מההיכרות שלי עם הקהילה, לפחות העלייה שעלתה במבצעים הראשונים, משה, שלמה והשאר, זה העלייה הציונית פר אקסלנס, זה לא יאומן, איזה לה ציוני. במובן הכי ראשוני של המילה ציון, כן. כן, בדיוק, שהיה אי פעם פה. בלי אידיאולוגיה, זה ללכת לציון. בדיוק, רצו לבוא הנה לירושלים. ירושלים היה... נכון שהם מאוד התאכזבו כשהם ראו מה זה ירושלים. והם גם התאכזבו כשהם ראו מה זה ישראל קצת, לגביהם. אבל מבחינה זאת, באמת הדימוי הוא מאוד מאוד, בואי נגיד, מוטעה, נקרא לזה ככה בעדינות. אפילו לא אטרקטיבי. אבל אין שום ספק שהערוץ הזה, תראי, הערוץ הזה, לצערי, באמת לצערי, בגלל שאף אחד לא הרים את הכפפה הזאת אף פעם, ואני לא אכנס עכשיו לכל התלאות של הקמת ערוץ וכל הסיפור הזה, אין שום ספק שהיה צורך שהוא, יש, הקהילה, ועובדה היא גם במידת ההתחברות של הקהילה לערוץ, באופן יחסי, שיש, היה צורך ברור של הקהילה הזאת לתת ביטוי לעצמה. ואת זה הערוץ פחות או יותר מקיים בתנאים הכלכליים, הכמעט בלתי אפשריים שאנחנו עובדים בהם, ולעשות ערוץ נישה במדינת ישראל. שהוא באמת ערוץ נישה שדובר שפה שרק קהילה מאוד קטנה יחסית מדברת אותו. אני רוצה להגיד פה עוד משפט אחד, וזה משפט חשוב גם לאג'נדה וגם לקשב, וזה דבר שאני, וזה דבר גם חברתי וגם פוליטי. אני מכיר את הקהילה הרבה מאוד שנים, ואני עובד איתם הרבה מאוד שנים, ואני... יש שני דברים שמאוד מאוד חורים לי, ואני אגיד מה הם. בגלל שאתם, כאילו, הארגונים פה מייצגים איזשהו עניין גם דמוקרטי וגם חברתי, אני חושב שהעניין החברתי במדינת ישראל, שהארגונים כמו שלכם, וגם ארגוני שמאל אחרים, ובכלל מפלגות שמאלה מהליכוד, לא לקחו על עצמם. לא רק, אני אומר, את העניין החברתי, וכשאתה בא להפגנה בפתח תקווה, אתה לא רואה שם אף אחד מאלה שנלחמים פה על שוויון, צדק וזכויות אדם. וזה בעיניי בושה גדולה מאוד. זאת אומרת, אי אפשר רק לקבל צד אחד של המשוואה. הקהילה האתיופית מבחינה חברתית היא קהילה שצריכה עזרה חברתית. והעזרה צריכה לבוא מהמקומות שלכם, מהמקומות של ארגונים שהם לא, גם ארגונים פוליטיים, אבל גם ארגונים וולונטריים, שהאידאה שלהם זה דמוקרטיה ושוויון. ואני, שאני לא תמיד לבד, אבל אנחנו בכל אירוע של הקהילה, בטח באירועים כמו פתח תקווה, וזה גם לנו אין שום בעיה להתחבר אליהם, כי אנחנו לא שולחים אנשים שמדברים עברית, ואנחנו אין לנו שום בעיה לראיין משפחות וילדים וגדולים ומבוגרים, וכולם מדברים איתנו, לא רואים את האנשים האלה שם.
וזה בעיניי מאוד מאוד מצער. זו הייתה הערה. הערה חשובה. יאיר, אתה מלווה את הקהילה הזאת הרבה מאוד שנים, יש לך פרספקטיבה מאוד עשירה, אני מניחה, לכל מה שנאמר פה, ואיכשהו אני מרגישה שהיום אנחנו בנקודת זמן, נדמה לי, אם אני יורשה לי מילה אופטימית, שמשהו משתנה. גם כי אנשים שבני הקהילה הצליחו איכשהו לפרוץ לתוך הישראליות במובן של השכלה, במובן של מקצועות שהם לאו דווקא תלויי קהילה ולאו דווקא פרויקטים של הקהילה, ואני רוצה לדעת אם זה אכן, זה תחושה רק או שזה באמת זה פרספקטיבה של כל כך הרבה שנים, אתה באמת מזהה את הדברים האלה או את הכיוון הזה. אני חושב שיש חשיבות למחקר של גרמאו. ככל שידיעתי משגת, זה מחקר חלוצי, ולמחקרים חלוציים יש יתרון שאפילו אם יש בהם פגמים ואין מחקר בלי פגמים, זה מישהו ששם את הרגל בדלת ואחר כך פותח דרך למחקרים נוספים. במחקרים מהסוג הזה יש הטיות מסוימות שנגזרות מעצם המבנה והמהות של המחקר, כי אתה צריך כל דבר לקטלג. ואני לא לחינם קראתי את קריאת הביניים, שאני חושב שהיא מאוד משמעותית, סליחה שאני אומר על קריאת ביניים שלי, שהיא מאוד משמעותית, מפני שאני רואה בהפגנה של יוצאי אתיופיה דבר מאוד מאוד חיובי, ואני תכף אבקר קצת את הקהילה על מיעוט הפגנות. ומיעוט משתתפים בהפגנות, גם קשור לפתח תקווה, תכף נאמר. ובקטלוג הזה, אני מבין מה שגרמה עושה, הוא נכנס כביכול לנעליים של הקורא הישראלי, איך הוא רואה את ההפגנות האלה, ואני, יש לי סימן שאלה, ואני מציע לבדוק את זה בסקר דעת קהל, אני אציע עוד משהו, לבדוק סקרי דעת קהל שנעשו כבר. זה סוג של, אני חושבת שזה חלק מהמתודולוגיה של מחקרי תקשורת, שהם רואים הפגנות כמסגבים אותה באי סדר, ולא נכנסים, וזה הערה נכונה. עכשיו, גרמאו מדבר הרבה על הבנייה, ואני רוצה לתת דוגמה שהיא כאילו קוריוזית, אבל היא דוגמה נהדרת להבנייה. בשנות ה-80 היה גל ראשון של הסתערות אידיאולוגית על מדינת הרווחה ועל ביטוח לאומי, ויש יותר מדי מקרי סעד, ויום אחד הופיע במעריב בעמוד הראשון כותרת, מקרי סעד בנתניה התגלה כקבלן. ואני טלפנתי לעורך של מעריב, אמרתי לו, איך אתה נותן כותרת כזאת? הכותרת הייתה צריכה להיות אחרת. קבלן בנתניה התחפש למקרי סעד. זאת הייתה צריכה להיות הכותרת, הנה הבנייה. כי כשאתה אומר מקרה סעד, התגלה, אומר, מקרה הסעד האלה שמדבקים על דתות הביטוח הלאומי כדי לקבל קצבה, הם בעצם עשירים, ורק מתחפשים לכאלה שזכאים. והזעם מכוון נגד מקרה הסעד. אבל כשאתה אומר קבלן בנתניה התחפש למקרה סעד, הזעם מכוון לאלה מעשירים שלא מספיק להם עושר שלא הולכים לקבל קצבה מהביטוח הלאומי. וזאת היא דוגמה של הבנייה תקשורתית. אני מסכים לגמרי עם אמנון. אני אומר יש כל לגבי מבצע משה. אני חושב שמבצע משה זה האפופיה הכי מרשימה בתולדות שיבת ציון. אין דבר דומה לזה. זה כאן, אני אומר זה נטו. מה? מה עם האוני הרוסלן? לא, זה האפופיה הכי מרשימה. יש הרבה סיפורים באמת יפים בתולדות שיבת ציון, אבל אין סיפור שמתחרה עם הסיפור של מבצע משה. אבל לא רוצה, כאן רוב האנשים מכירים אותו, חבל, חבל זה. אני חושב שאם תבדקו את הסקרים בשנות ה-80, איך אז החברה הישראלית ראתה את מבצע משה, תראו, אולי לא רוב עצום, אני לא בטוח, יכול להיות שגם רוב יותר גדול, אבל חלק ניכר מאוד קיבל את זה ככה. אגב, בימים הראשונים שלאחר מבצע שלמה, כשראו את המראה הזה של הירידה מהמטוסים, מעניין מאוד להתבונן בסקרים של אז, איך החברה הישראלית... עד שהתחילו הדיווחים, ואני במקרה קצת בדקתי את זה, עד שהתחילו הדיווחים על מחלות,
על, בסדר, כן, על, כן, על כן, עוני כן, ועל כן, זה, שהיו כן. מאוד מאוד צמודים להירואיות שליוותה נכון, את, נכון, את שני נכון, המבצעים נכון, האלה. נכון, נכון, נכון. וכאן צריך באמת לראות, כלומר, מה שהמחקר המשלים למחקר של גרמאו, כי הוא בדק את הזה, המחקר המשלים הוא, מה הייתה ההשפעה של התקשורת על דעת הקהל בנקודות הזמן השונות. עכשיו, ביקש ממני שאני אבחן את השאלה הגדולה עם הקושי בשילוב עולי אתיופיה בחברה הישראלית, אם זה נובע ממדיניות הקליטה הממשלתית, מהדימוי שהתקשורת אחראית לו, מפערים תרבותיים, מחוסר מוטיבציה של בני הקהילה לאמץ לעצמם דפוסים יותר נמרצים של ישראלים, של מאבק. ואני ככה באמירה שטחית אני אומר מהכל. ואני אומר משהו לגבי המדיניות הממשלתית. תראו, רק מדיניות ממשלתית שבנויה על ארבעה עקרונות שאני ניסיתי לאמץ אותם, יכולה בכלל להתיימר להתמודד עם השאלה הזאת. ולמזלנו, מהבחינה של גודל האתגר, אנחנו מדברים בקהילה שהיא בסך הכל 1.6% מאוכלוסיית ישראל. בואו נגיד, 110 אלף בני אדם, על זה כל הקהילה. 125, 130. שם, אוקיי. וזה היקף הקהילה, זה בסך הכל, חברים. אני אומר לכם אפילו דבר יותר. אני אומר דבר סטריאוטיפי, תסלחו לי. אם תכניסו אפילו את כל הקהילה לתחום אלה, וזה לא נכון. אנחנו יודעים שזה היום לא כל הקהילה. אז תכניסו שני שליש, 70% מהם, לאלה שנמצאים מתחת לקו העוני, זה, אתם יודעים ש-30% מהנפשות במדינת ישראל נמצאות מתחת לקו העוני לפני שמערכת המיסים ותשלומי העברה נכנסת לפעולה. זה קו העוני הכלכלי שהוא הקובע. 30%. אז אם מתוך זה הקהילה היא 1.1%, זה לא צריך היה להיות האתגר. אבל העניין מתחיל בשאלה מהם העקרונות, ואני אומר אותם בקיצור. עקרון אחד הוא לא כמותי, אבל כשנכנסתי לתפקיד שלי ואספתי את עובדי המשרד באיזה מלון שם בבית הכרם, וחמרתי לעצמי, אני מוכרח לומר להם אמירה אחת שתהיה אמירת מפתח. ואז ביקשתי שיכינו לי פלקט גדול ויכתבו עליו שלוש מילים. קוד הקליטה כבוד. המפתח לקליטה, ראשית כל, זה כבוד. בית שאתה לא נותן בזמן, זה לא טוב, אפשר לתקן את זה. עבודה שאתה לא נותן בזמן, זה לא טוב, אפשר לתקן את זה. פגיעה בכבוד של האדם, בייחוד של עולה חדש. זה דבר שהוא מצרב, מחוות אש, שלפעמים נדמה לך שזה מתרפא, וזה יכול לפרוץ לך כעבור 10 וכעבור 20 שנה. הדבר השני שאתה מוכרח להכריז, ואני גאה על זה שעשיתי את זה לראשונה בתודות מדינת ישראל, על מדיניות מוכרזת של העדפה מתקנת. עכשיו, יש כאן בעיה בעדפה מתקנת. אני כבר מכניס אתכם לבעיה, שאף אחד לא עורר אותה אז, אבל היום היא מתעוררת. שהיום חלק מבני הקהילה, לשמחתנו, ונציגים מכובדים שלה יושבים כאן, הלכו כמה וכמה צעדים קדימה, וכשאתה אומר העדפה מתקנת על בסיס קבוצתי, קהילתי, אז אתה אומר, רגע, אז אולי יש כאן סטיגמה. אבל אז אתה צריך לבחור באופן ממשי איך אתה משפיע. ואני באיזון העדין הזה, אז אני אומר שני דברים. תמשיך לומר העדפה מתקנת לבני הקהילה יוצאי אתיופיה. כי אם לא תאמר את זה, לא תתמודד עם הקשיים. אבל שיהיה לך מספיק שכל באותם מקרים שהעיקרון לא צריך להיות מופעל קבוצתית, אלא צריכה להיות בחינה אישית. ויש לנו את המקרים, ויושב כאן
איציק דסה שעומד במנכ״ל של טבקה שעסק בזה הרבה, שלא להפעיל עיקרון קבוצתי כאשר צריך להפעיל עיקרון אישי. והדבר השלישי זה שיתוף הקליינטים בהחלטות. הקליינטים הם לא אובייקטים, הם סובייקטים. ויושב כאן רחמים אלעזר, והוא יכול לספר לכם איך בימי שישי, אחת לכמה שבועות, הייתי נפגש עם נציגים של הקהילה, ויושבים שעות על גבי שעות. ואני לא קיבלתי שום החלטה שנוגעת לקליטת עולי אתיופיה, בלי לשמוע איך הם, מה הם חושבים על ההחלטה הזאת. והדבר האחרון, להבסס את הכל על מחקר ולימוד. ואני מציע את ארבעת העקרונות האלה, ראשית כל על פיהם לבחון כל מדיניות של כל ממשלה, כל מדיניות של כל שר קליטה או שר חינוך או שר שיקון. ואם אני צריך לומר באיזה נקודה אנחנו נמצאים היום מבחינת מדיניות ממשלתית, אנחנו נמצאים בנקודה מעצבנת מאוד ומרגיזה מאוד. כי אחרי הנפנוף הגדול בפרויקט הלאומי, שהתחיל עם מספרים פנטסטיים של 660 מיליון דולר בעשר שנים, זה הפך להיות משהו גמדי. ואחרי התוכנית בעקבות ההפגנה של הצעירים, אז יש לנו תוכנית של 800 אלף, ואני אומר לכם, ראש כל... 800 מיליון. הרי אמור היה להיות מיליארד לחמש שנים. כן, 800 מיליון, שהרוב זה לשיקון, והרוב של... אני אומר לכם... לא תוקצב, זה לא תוקצב, בשום שלב זה לא תוקצב. כן, אז עכשיו כאילו אומרים שזה כן תוקצב, וזה פשוט... זה השפלה. המשחק הזה, שאתה כל פעם אומר, אני הולך לפתור את זה בפתרון רדיקלי, ואחר כך ההר לא מוליד אפילו אכבר. אלה דברים בלתי נסבלים. אני רוצה לומר לסיום, אני רוצה לומר כמה דברים על פרשת פתח תקווה. פרשת פתח תקווה, כפי שאתם יודעים, התחילה לפני שנתיים. אני אמרתי לכמה מידידיי, גם בכנסת, אמרתי, תדרשו ועדה קרואה לפתח תקווה. אם ראש עיר איננו מסוגל בבעיה שהתעוררה לפני שנתיים להיערך לפתרונה, אז הוא לא מסוגל. לא מסוגל, בלטינית זה אימפוטנט. בעניין הזה יכול להיות שבעניינים אחרים הוא עושה נפלאות. הוא לא מסוגל לדרוש ועדה קרואה. כמובן, הסיכוי שזה יתקבל הוא קטן, אבל זה צריך להמחיש. אבל חברים יקרים, אני לפני שנתיים ניסיתי לדחוף יחד עם חבריי מהארגונים השונים, ויושבת גם פנינה שהייתה שותפה לעניין, להפגנה. ואני ניסיתי וגייסתי כמה אנשי, הכל היה על הברך, כי לא היה זמן, אנשי רוח, אנשי ציבור, והייתה לי אכזבה גדולה מאוד מבני הקהילה. וכאן יושבים אנשים שיודעים שאני ניסיתי לדחוף להפגנת מחאה גדולה, רציתי שזה יהיה בכיכר המוזיאון. והתאכזרתי שאנחנו לא יכולים להרים את זה. ואני מאמין שבקרב הפרנג'ים יש הרבה אנשי רוח שלא יכולים לשבת בשקט מול התופעה הזאת, ואם היינו מספקים להם איזשהו אפיק לבטא את הזה, הם לא ידעו כולם על ההפגנות האלה שהתארגנו בפתח תקווה. אז הם היו באים. ואני שואל את עצמי, וזו שאלה רצינית, חברים, אני זוכר את ההפגנה בעניין תרומות הדם. אחת ההפגנות הסוערות ביותר בכלל שידע מדינת ישראל. למה? כי הפרשה היא מבחינת בכלל ומבחינת עולי אתיופיה במיוחד, אדם הוא הנפש. זאת יהדות מקראית, חברים. יהדות אתיופיה, יהדות מקראית, ובמקרא כתוב, אדם הוא הנפש. אתה זורק את הנפש שלי בבית ארמית.
ואני זוכר את הפגישה, זה היה אחרי רצח רבין, שמעון פרס ראש הממשלה, אנחנו מפגשים עם משלחת של המפגינים, ואני, תאמינו לי, אני מ-1950, אני מומחה להפגנות, אני מומחה לאי סדר. הרבה הפגנות, אבל לא זוכר הפגנה כזאת. ואז אני אומר, אולי קורה לנו כאן משהו לא טוב. וזה שהחלק גדול מהעולים משלימים עם המעמד הנחות שלהם. וזה כבר לא כל כך מזעזע אותם, מה שקורה. כאילו זה היה מזעזע אותם, יותר היו באים. לא שהם לא נפגעים, לא שהם לא מרגישים פגיעה והשפלה, אבל זה לא הופך להם את הקרביים. או שהם לא מאמינים שהם יכולים לשנות. או שהם לא מאמינים שיכולים לשנות. צריך לבחון את הדבר הזה. מאמינים שאנחנו, יש רבים בתוך הקהילה שאני יצא לי לשמוע ואני מסוחחת עם אנשים שהם מרגישים שהם לא חלק מהחברה. אז אמרו, אוקיי. אז זאת אם מותר לי לשאול את השאלה אולי המסכמת של כל הזה, וזו שאלה שכל אחד מוזמן לענות עליה. איפה האחריות של בני הקהילה לדבר הבא, לשלב הבא של הקליטה? כי אנחנו יודעים מה, אנחנו די כבר מומחים, בטח היושבים כאן, מה המדינה עשתה לא בסדר, ואיפה המדינה לא סיפקה לא את התקציבים ולא את ההסתכלות הכוללת, ולא כמו שאמרת את השיתוף של הקליינטים בקבלת, בתהליך קבלת ההחלטות, כל זה אנחנו יודעים. איפה המקום של בני הקהילה שהם חלקם היום, ואלה שיושבים פה על הבמה בטח, וגם אלה שיושבים כאן בקהל, משכילים מאוד, ראותים מאוד, מכירים הרבה יותר טוב את החברה הפרנג'ית, החברה הלבנה הקולטת, איפה המקום שלהם לקחת את הקהילה או לשמש מודלים וכן להשתלב ולטבוע את השילוב הזה באופן אקטיבי, ולא רק באופן פסיבי, ולא להיות משוייכים מבחינת העיסוק שלהם רק בקהילה. גרמאו, בבקשה, רק את המיקרופון. רק להעיר על ההפגנה תמיד. אני חושב שהגישה להפגנה, כמו שאתה טוען, היא צריכה להיות חיובית. בהפגנות הרי אנשים שיפרו את המצב החברתי שלהם. אבל אני חושב בחברה הישראלית השתרשה תפיסה, אם אתה מפגין או אתה דורש משהו, בעצם אתה נכשלת. החברה הישראלית לדעתי, מי שלא מפגין או מי שלא יוצא וזועק, הוא בעצם מסתדר בחברה. הוא עושה מה שנדרש לעצמו או לחברה בכוחות עצמו. התפיסה הזו באמת משפיעה, אני חושב שחלק מאיתנו גם הפנמנו את התפיסה הזאת. גרמאו, לפי מה אתה אומר את זה? שזאת, יש סטריאוטיפ כזה בחברה הישראלית? אני בטוח שיש הרבה מקרים שאתה צודק, אבל יש הרבה מקרים שאתה לא צודק. אני חושב שהחברה הישראלית היא חברה תחרותית, חומרית מאוד, ולכן היא מעודדת מצוינות. ולכן מצליחים אנשים, אבל כל מי שלא מצליח, פשוט הוא נשאר הצידה. יש קולות כאלה, למשל, אתה יכול לשמוע שמבטא את המצוקה שלי יותר טוב ממני, יותר טוב, וכך הוא מרדים אותי. צריך להבין את זה. יש כאלה שבאמת אומרים לך, אתם מסכנים. אלה לא קולות אמיתים. אולי הבעיה היא הדרך שבה מפגינים. הרבה פעמים אנחנו רואים את ההפגנות של הקהילה, ובסופו של דבר, גם מהבחינה התקשורתית, מה שמצטער זה תמיד, למשל, אם אני לוקחת את ההפגנה של הילדים, מראים ילד חמוד, ככה יושב ליד אמא שלו, האמא עם המטפחת, זבובים מסביב, ותמיד אומרים את המילה של המסכנים, אוהבים לצייר תמונה גם בתקשורת של מסכנות. אולי הבעיה היא גם אנחנו בתור קהילה, אולי אנחנו לא לוקחים מספיק אחריות על חשיבה הרבה יותר יצירתית. אז בזמנו יצאנו להפגנה יחד עם יאיר צבן וחברה, והוא בדיוק סיפר על זה, ואמרנו, נלך עם מסכות, איצי גם היית, אני חושבת, עם מסכות לבנות, נשים על עצמנו, אולי זה ימשוך תשומת לב. אולי הבעיה היא גם בדרך שאנחנו מפגינים. איך שאנחנו מפגינים, זה בסוף עובר לקהל, לציבור הרחב, אולי בצורה בכיינית, ואז מה שאתה אומר כן מתיישב. בבקשה. אני רוצה...
רוצה להגיד על זה שניים, שלושה דברים. אחד, אני לא מסכים עם גרמאו בקטע הזה. אני חושב שהיו פה גופים שהפגינו וגילו שזה העוצמה היחידה שעובדת פה. ואני ראיתי ארגון קטן כמו ארבע אמהות שהוציא את מדינת ישראל מלבנון. יש כוח לדבר הזה. ואמהות נגד שתיקה? ואמהות, יש דברים שעבדו פה. ואני לא חושב שאם אתה מפגין אתה תמיד מסכן, הרבה פעמים אתה יכול להראות שאתה לא בא מתוך מצב של מסכנות, אלא מצורך שאתה דורש את הזכויות שמגיעות לך, שזה מקום אחר, מה שלהגיד אני מסכן, תעזרו לי. יש זכויות שמגיעות לך. מגיע לילדים בני הקהילה האתיופית להיות בבית ספר, זה מאוד פשוט, זה כמעט א' ב'. מגיע לכל ילד להיות בבית ספר, לא משנה איזה צבע לא, או איפה. לא, כמו לכל ילד, זאת אומרת, זה בכלל לא הפגנה מתוך מסכנות. אבל בהקשר הזה, זה מאוד מעניין, דווקא החברה הישראלית, אנשים מתוך החברה, טוענים שאנחנו טועים שאנחנו עומדים שם, ופשוט מצלמים אותנו, עומדים עם שלטים. תראי, הפגנה זה כבר עניין איך מארגנים אותה, ומי כאילו אחראי על העיצוב שלה, ומה צועקים, זה דבר אחד. אבל הפגנה זה רק כלי אחד לדרוש שוויון. נכון, זה רק כלי אחד. ואני רוצה להגיד משהו באמת על השאלה הזו של האחריות של הקהילה. תראי, בהיכרותי עם הקהילה, לקהילה יש בעיה. מעבר לזה באמת, ואני גם אגב לא חושב שזה רק עניין של כסף, כל העניין של השיקום. כי אני חושב יש הרבה מאוד ארגונים שמקבלים כסף בקהילה ולא עושים את תפקידם, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה. לא ניכנס לזה. בדיוק. זה לא אבל אני רוצה להגיד דבר אחד, למה הקהילה התפצלה למעשה, בין ותיקים לחדשים, וזה הקושי שלה. הקושי שלה שהיא לא מאוחדת מאחורי מה שקוראים היום הפלשמור, העלייה הזאת, הם לא מאוחדים מאחוריהם. ולא כולם בטוחים שזה מספיק חשוב, והם לא מבינים שאם הם לא ילחמו בשבילהם, יחד באופן אחיד וכולם, גם הם ייפגעו. ואני חושב שפה הטעות הגדולה של הקהילה. הקהילה לא מאוחדת מאחורי הנושאים שעליהם נלחמים, והיא לא מאוחדת מבחינה זאת, שהיא לא לוקחת על עצמה אחריות גם על אלה שבאים או באו בשנים האחרונות. לא מספיק. ומבחינה זאת, אתה רואה גם שההיענות לכל הדבר, כאילו אומרים, זה לא שייך אלינו, כי אנחנו כבר הולכים לאוניברסיטה. אז מה אנחנו עכשיו צריכים להתחיל לחשוב על אלה שעכשיו עוד צריכים ללמוד עברית? ואני חושב שפה יש קושי מאוד גדול. ואני חושב שהקהילה צריכה לקחת מבחינה זאת אחריות מאוד גדולה, ולהגיד, כולם זה בשר מבשרנו, ואנחנו צריכים ללכת על זה. ובכל הכוח. ולא לפחד מהרגשה של מסכנות, להפך. קשתי. כן, אני ברשותכם רוצה לומר דברים קצרים הפעם, בארבעה נקודות עיקריות, שתיים יהיו קצרצרות, שתיים יהיו טיפה יותר רחבות. הנקודה הראשונה, יאיר, ועדה קרואה חייבת להיות עכשיו לפתח תקווה. זאת אומרת, אתה אומר שלפני שנתיים, אחרי מה שפנינה ואני ואחרים ראינו ביום הראשון ללימודים, שלכאורה הכל היה בסדר, ופתאום מתחילים לחזור 10, 20, 30, 40, 50 ילדים ומחכים במסדרון הצר של מחלקת החינוך של עיריית פתח תקווה, כי איכשהו לא היו מוכנים לקבל אותם עוד פעם ונקלטו והחזירו ואומרים לי, כן, אבל לא היה לנו זמן להיערך לזה. מה זאת אומרת לא היה לכם זמן? היה לכם שנתיים להיערך לזה. זאת אומרת, אותי כל מיני אנשים האשימו שעשיתי קמפיין באמת בנושא הזה, אבל אני חד וחד... קודם כל אני מודה באשמה, אבל אני אומר יותר חמור מכך, הקמפיין שלי היה שגוי. הקמפיין שלי היה צריך להיות מלכתחילה להקים ועדה קרואה לפתח תקווה. אני סליחה רוצה פה להעיר משהו. תן לו לסיים, אמנון, אמנון. לעניין הזה, רק לעניין הזה... אבל ממש קצר, כי אנחנו כבר... אני רוצה להגיד שאני לא מבין את ההפתעה עם פתח תקווה, זה כבר קרה בהרבה מקומות, זה קרה ביהוד לפני שנה, לא שנים, זה קרה בהרבה מקומות. מה כל כך מופתעים שזה קרה פתאום פתח תקווה? לא מופתעים, לא מופתעים. לא מופתעים. לא מופתעים ועדיין... וכועסים, בדיוק. עדיין כועסים, כן. הערה עקרונית שלכאורה חותרת תחת המושב הזה והדיבורים שלנו. הסיפור של פתח תקווה, הסיפור, זאת אומרת, מה שאני מבקש לומר, שזה
שהסיפור שאני כיסיתי, או הסיבות שאני נשמתי עמוק ונכנסתי כל כך באופן עמוק לסיפור הזה, אלה כמובן בגלל האפליה והגזענות וכל הדברים הנכונים שדיברנו, אבל באיזשהו מקום, להרגשתי, הסיפור כאן הוא לא רק על תלמידים יוצאי אתיופיה, הוא אפילו לא רק על פתח תקווה, אלא בעל הקשרים הרבה יותר רחבים והרבה יותר עמוקים. בית הספר ברצליה. אמרת, גם. שנוגעים למאבק, זה אפילו לא מאבק, כי הפסדנו בו, אבל המאבק שהתרחש או שמתרחש בין החינוך הציבורי, בין מחויבות המדינה על מתן חינוך לתלמידיה, לבין מסגרות פרטיות. והקו המשותף בכל המסגרות האלה, אם זה פתח תקווה ואם זה הרצליה, מה שפרסמתי לא מזמן, לפני כמה ימים, שתחת כסות כזו או אחרת, תורנית בפתח תקווה, יכולת מדעית כזו או אחרת בהרצליה, או באמת, הדוגמאות כאן הן טבע ואומנויות, כן, לא נשכח את זה, מסתתר במהותו רצון לבדלנות, רצון להסתגר של קבוצות חזקות, קבוצות אליטה, אם בחינוך, אם בחברה הכללית ואם בחברה הדתית, זה כרגע לא משנה, הרצון להסתגר והרצון להתבדל, להרחיק את עצמך מפני ההמונים במרכאות, הוא משותף לכל המקרים האלה, ולכן במובן הזה, הסיפור של פתח תקווה הוא לא רק סיפור של יוצאי אתיופיה, והוא לא רק סיפור של פתח תקווה, כי אנחנו חייבים להבין אותו בכלים הרבה יותר רחבים ובמשמעויות שנוגעות לעצם בסיסנו. ומכאן אני רוצה לשאול את עצמנו, את כולנו, האם היה לנו קל, קודם כל, סליחה, אני מתקן את עצמי, אני לא רוצה לדבר לנו, אני לא יודע מי זה הלנו, האם היה לציבור, לחלקים ניכרים בציבור הישראלי, קל להזדעזע מהמקרה בפתח תקווה, אבל כאשר האפליה הזו, כאשר אותם מכניזמים של סלקציה מעמדית, דתית, מדעית, הישגית, תקראו לזה איך שאתם רוצים, זה ממש לא משנה לי, אבל הציבור בכללותו מסכים, שלא לומר מסכין, עם הסלקציה הזו שמתרחשת לנו מול העיניים במערכת החינוך. במילים אחרות, היה קל יחסית לגדעון סער ולשמשון שושני להצטייר כגיבורי על במקרה הפתח תקוואי. אני חושב שזה לא מקרה, אני חושב שזה לא מקרי שעד היום אנחנו לא שמענו מהם, לא שמענו מהם ולו מילה אחת על ה ביטויים האחרים של הסלקציה הזו שתיארתי. הנקודה הממש האחרונה, אני מנסה לענות על השאלה מה השלב הבא. עכשיו אני, בקושי על חינוך אני יודע לכתוב. אני חושב שהשאלה, אותי מאוד מסקרנת השאלה, תשמעו חברים, יש כ-25-30 בתי ספר ברחבי הארץ, וזה ממוסמך, שבהם שיעור הילדים יוצאי אתיופיה, דור ראשון, דור שני, לא משנה, מעל ל-35%. ביקשתי את הנתונים ממשרד החינוך. לא נתנו לי, אבל השגתי, לא משנה. יש לנו 25-30 בתי ספר כאלה, בחלקם, כמו נר עציון, בפתח תקווה, זה 100%. הרוב, אגב, נע, זה 50-60. מה ש-50-60 יהיה מחר 70. אין צל של ספק, אין צל של ספק. בעמישב אנחנו ראינו תופעה מאוד ברורה וחד משמעית, שככל ששיעור הילדים ממוצא אתיופיה, בנר עציון עלה, האוכלוסייה הוותיקה ברחה. נמלטת. כלומר, מי שיכול, ואמרו לי את זה כולם, גם התושבים הלבנים, מי שיכל להרשות את לעצמו עזב את השכונה, מי שלא יכל להרשות לעצמו פיזית, העביר את הילדים לבית ספר פרטי או ממלכתי דתי אחר, או רחמנא ליצלן, אגב, גם לממלכתי, גם לחילונים, עד כך. אבל העובדה שיש לנו כ-25-30 בתי ספר כאלה, מזמנת לקהילה, וכאן אני מנסה לענות, את השאלה, מה עדיף? האם עדיף בתי ספר
סגרגטיביים של בתוך הקהילה בלבד, ויש מודל אחד כזה או שניים, למשל ברחובות. ברחובות. בדיוק. שאומרת, אנחנו עכשיו... דווקא, שאומרת דווקא, יהיה לנו בית ספר שלנו. בית ספר משלנו, זה בית ספר צומח, אנחנו נזרים לו... מי אנחנו עושים דווקא בסופו של דבר? אוקיי, אני אומר, זו שאלה שמעניינת. או, לחילופין, לדון בשאלות של חלק... אני לא אוהב את המילה הזו, אבל של מכסות כאלה ואחרות. אני מאוד לא אוהב את המילה הזו, היא מעוררת בכולנו. אבל בואו לא נדבר על מכסול, בואו נדבר על העדפה מתקנת, שהיא מילה קצת יותר, נגיד, פוליטיקלי קורקט. אל מול האופציה הסגרגטיבית, יש את האופציה האינטגרטיבית. אני יודע מה אני חושב שנכון, אני חושב שהאופציה השנייה היא הרבה יותר נכונה. הכלים... אבל היא צריכה לבוא ממקום של כוח ולא ממקום של חולשה. כן. היה לרגע כאילו אפשר לחשוב שבגלל האמירות הנחרצות של הנשיא, ראש הממשלה, שר החינוך, מנכ״ל משרד החינוך, יש עמדה מנהיגותית ברורה. אני שמח שלפחות נאמרו הדברים האלה. לא נעשה הצעד הדרמטי ההכרחי. אני מוכרח להזכיר, אייזנהאואר הוא לא my cup of tea. הוא היה נגד הפסיקה של בית הדין, בית המשפט העליון, שביטל את הנורמה שהייתה אז, נפרדים אבל שווים. הוא אמר נפרדים, בית המשפט העליון, זה סיפור מעניין איך זה התפתח, נפרדים זה אומר לא שווים. למרות זה, הוא שלח דיוויזיה מוטסת לארקנסאו, לכפות את הפסק הדין שהוא לא הסכים איתו אידיאולוגית. בתי הספר בארקנסאו היו סגורים במשך שנה שלמה באימות הזה, והוא לא ויתר. כלומר, היה איזשהו כבוד לעיקרון שנקבע חוקתית ויוסד על ידי פסק דין של בית המשפט העליון. ועד שלא יהיה כאן צעד דרמטי כזה שיגרום לכך שראש עיר בארץ יפחד לעשות מעשים כפי שנעשו בפתח תקווה, קשה יהיה. זה לא רק בשעות, צריך גם בחינוך. אבל במאבק נגד גזענות אי אפשר רק חינוך, זה דבר ארוך טווח. ואני רוצה לומר לך שאני רעיונית איתך בלב שלם. אבל אני, וכל השאלה שאתה עוררת, אני הייתי השר היחידי בממשלת רבין שלא הצביע בעד מינוי שמשון שושני למנכ״ל משרד החינוך בגלל העניין הזה. השר היחידי, וחברתי שולמית אלוני כעסה עליי מאוד, אבל אמרתי לה שולה, אני אישית בידידות עם שמשון, אבל הוא בעד חינוך סלקטיבי, ואני נגד זה. אבל אני אומר כאן, והפליה מעמדית, המאבק נגד הפליה מעמדית היה תוכן חיי. אבל יש לי דירוג. כשאני עומד מול אפליה מעמדית מצד אחד, ומול אפליה גזענית מצד שני, בסדר הערכים השלי קודם המאבק לאפליה, נגד אפליה גזענית. כי התופעה הגזענית היא מסוכנת. אני רוצה לומר שאנחנו צריכים לעשות כל מה שניתן. הדברים הם בדרך כלל צריכים להיות אותנטיים. לסייע לצמיחת כוחות מנהיגותיים מקרב בני הקהילה, ומנהיגותיים לא רק לקהילה. זאת הנקודה. מה? זאת הנקודה, בעיניי נקודה מאוד חשובה. מנהיגותיים נקודה. כאן יש חברים שיודעים שכאשר אובמה התמודד, ובוודאי אחרי שזה, שאני המצאתי אפילו שיהיה כנס שהקהילה שיאמר, we also can. Yes, we also can. ושהדימוי הזה יהפוך לדימוי חשוב, למרות כל זה שרוצים לומר שמעמדנו כאן זה לא בגלל זה שאנחנו חלק מה וכולי וכולי. אני, אין ברירה, צריך לשלב מאבק וצריך לשלב חשיפה להישגים. ואני מציע לכולם, אני יזמתי ויש לפני שנה וחצי, וזה הולך וקורם לאט אור וגידים, שנהפוך את חג הסיגד לחג שבו אחרי החלק הדתי שם בהר הצופים
יהיה חג גדול של הקהילה והחברה הישראלית, של שילוב ושותפות, של חשיפה הדדית, שבאותו יום, דבר שצריך להיות בכל ימות השנה, אבל באותו יום במיוחד בבתי הספר יוקדשו אירועים מעניינים על הקהילה, ושנהפוך את החג הזה למשהו שמקדם אותנו בשילוב שבין החברה הקולטת לקהילה האתיופית. אנחנו רוצים לסיים. קצרה. משפט. לעניין, אני רוצה להשתמש במשפט של יאיר צבן לגבי קוד הקליטה הוא כבוד, והכבוד של הקהילה לצערנו רמוס ונרמס, ואני חושבת שאחת, לדעתי, אחד הדברים שמאוד קשים לקהילה זה איך שאנחנו נתפסים בעיני הציבור, ופה התפקיד של התקשורת. ואת התחלת קריאה לפני 3 שנים, מתי כתבת את המאמר שלך על זה שאין גם שילוב של הקהילה וגם בכלל כל הנושא של התקשור של הקהילה בתקשורת, והקריאה צריכה גם לבוא כלפי התקשורת, למרות שהוא דיבר על האלמנטים של הקליטה, שזה העדפה מתקנת, שיתוף, מחקר ולימוד, וזה בדרך כלל אין בתקשורת, עדיין התקשורת צריכה להרים את הכפפה ולנסות, באמת, קוד הקליטה הוא כבוד, לנסות להרים את הכבוד של הקהילה, גם באיך שאנחנו מצטיירים. וגם של הקהילה. אני חושב במעצב שבו אנחנו נמצאים, החברה הישראלית אומרת, אנחנו חייבים אתכם, אבל לא לידינו. זו הבעיה אחת. הבעיה השנייה במסדנו מהעולים, בעצם יש פיזור של עוצמה, כוח. בזמן שהחברה הישראלית תגיד, אנחנו חייבים אתכם, לידינו, בזמן שאנחנו, העולים, נאגום את הכוחות ונתלכד יחד, אז זה באמת נוכל ליצור חברה מלוכדת. ובנימה אופטימית זאת, אני רוצה להודות לקרן אברט, אני רוצה להודות ליזהר ולקשב, אני רוצה להודות לאור קשתי, לאמנון רובינשטיין, לאיר צבן, לפנינה תמנו, לגרמאו ניגיסטו, ולכולכם שבאתם, והכוח הוא בידינו, בטח מי שהגיע הנה, אז לכו תפיצו את הבשורה, ושנה טובה.